שבס דף חץ. אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה, אמר אביי. לפני שנקרא את דברי הגמרא, נקדים שאנחנו יודעים שכל האיסור להעביר מרשות לרשות נלמד ממלאכת המשכן. ושם ראינו שהם היו זורקים את מחתיהם במלאכה זה לזה. אז אנחנו יודעים שרק מי שזורק חפץ ברשות הרבים חייב. אבל מי שיזרוק רשות היחיד שלמה, למשל, לוקח כלי גדול, גבוה 10 טפחים ורחב דלת על דלת, ויזרוק אותו מרשות היחיד לרשות הרבים, הוא פטור. כמה שהוא זרק רשות. זה יסוד אחד, עוד יסוד. אדם שזורק חפץ לרשות הרבים לא חייב, רק אם כל החפץ נח בתוך רשות הרבים. רשות הרבים, ראינו למעלה שזה רק גובה 10 טפחים, מעל זה זה מקום פטור. אז אם הוא זורק חפץ שיותר גבוה מ10 טפחים, הוא לא חייב, כיוון שהחפץ לא נח ברשות הרבים כל כולו. עכשיו נקרא את הגמרא, אומר אביי, זרק כברת, כברת זה כלי שהיו עושים אותה מ... קנים, קולעים קנים ביחד. זרק כברת לרשות הרבים גבוהה יוד, ואינה רחבה 6. כאן אנחנו מדברים על כברת עגולה. כמה שהיא עגולה, אנחנו רוצים שיהיה בפנים ריבוע של 4 על 4 טפחים. אז אם כן, אם היא לא רחבה 6, הקוטר של העיגול לא רחב 6 טפחים, אז אין כאן ריבוע של דלת על דלת, אז הוא לא זרק רשות, אז הוא חייב. אבל אם היא רחבה 6, אז הוא זרק רשות סיוכית שלמה, פטור. עכשיו, למה צריכים 6? מה החשבון המדויק? אז רש"י עושה את החשבון. יש לנו כלל שבכל עיגול, אם אתה רוצה לרבע בפנים, אז אתה יכול לרבע בפנים. דוגמה, אם אתה רוצה להגיע לריבוע של 4 על 4 טפחים, יש לנו כלל שכל האלכסון של ריבוע הוא גדול ב2/5 מהצדדים של הריבוע. אז ריבוע שהגודל שלו הוא 4 על 4, האלכסון שלו יהיה 4 טפחים פלוס 2/5 של 4 טפחים. היינו פלוס 8/5 הטפח. שזה יוצא 1/5 ו3 חומשים. זאת אומרת שהאלכסון של דלת על דלת זה 5 טפחים פלוס 3/5. כשיש לך עיגול שהשטח שלו מקצה לקצה זה 5 טפחים ו3/5, יש לך פה אלכסון של דלת על דלת. אתה יכול לעשות בפנים, ליצור בפנים ריבוע של דלת על דלת. אז למה אביי אמר 6? הוא אמר קצת יותר גדול. הוא לא דק לחומרה. זאת אומרת, זה ודאי שאם הכברת רחבה 5 טפחים ו3/5 הטפח, הוא כבר לא יהיה חייב מדאורייתא, רק מדרבנן. עד 6 טפחים. 6 ומעלה, הוא כבר לא חייב בכלל. רוב אמר, אפילו אינה רחבה 6 פטור. מה היא טעמה? הרי אין לה שם של רשות שלמה. אומר רובה, אי אפשר לקרומיות של קנה שלא יעלו למעלה מ10. תמיד הקצוות של הקנים בולטים קצת יותר. אם הכברת היא 10, אז היא קצת יותר גדולה. אז לא כל כולה נחה בתוך 10 טפחים. ועם זה אביי לא מסכים, כי אביי לא מייחס חשיבות לקרומיות של קנה שבולטים מחוץ לכלי. ממשיכה הגמרא ואומרת, כפאה על פיה. עד עכשיו דיברנו שהוא זרק אותה, שהתחתית שלה יורדת אל הרצפה. אבל אם הוא שם אותה הפוך, שהדפנות של הכלי כלפי מטה, ותחתית הכלי מלמעלה. פה אנחנו באים לעוד חידוש. יש לנו הלכה למשה מסיני, שכשאדם תולה מחיצה, בגובה של פחות מג' טפחים מעל הקרקע, אז אני אומר לבוד. המשמעות של לבוד זה כאילו המחיצה סגורה. זה לבוד. כל חלל של פחות מג' טפחים, שני הצדדים שלו כביכול סוגרים אותו. אבל אם יש 3 טפחים, כבר לא אומרים לבוד. אז בוא נקרא. כפאה על פיה, 7 ומשהו חייב, 7 ומחצה פטור. נתחיל מ7 ומחצה.
אם הגובה של הכברת זה 7.5 טפחים, 7 ומחצה, אז נדמיין שהכברת יורדת ויורדת ויורדת, שהיא מגיעה למרחק של קצת פחות מג' טפחים מהקרקע, היא כבר נחשבת שהיא נחה. זה כבר יש פה לבוד. ולמעלה היא עוד לא נכנסה לתוך 10 טפחים. כיוון ש 3 פחות משהו ועוד 7 ומשהו, זה כבר 10, והכברת הזאת היא יותר גבוהה מ7 ומשהו. לכן הוא פטור. אבל אם היא רק 7 ומשהו, אז יוצא שכשבדיוק זה מגיע לגובה 10 טפחים, זה נח בקרקע. בסדר? אז כל הכברת נחה בתוך רשות הרבים. רב אשי אמר, אפילו 7 ומחצה חיה. לא אומרים פה לא ווד. מה איתם המחיצות לתוכן עשויות? המחיצות של הכלי, הם נעשו לצורך החלה מה שבכלי, לא לצורך מחיצה כאן, ולכן לא נגיד בהמשך שלהם לא ווד. אומר הולאו לבא ואומר חידוש. למרות שלמדנו למעלה, שכשאדם זורק ברשות סורבים, זה רק בשטח הפנוי של רשות סורבים. אבל אם הוא למשל יזרוק על עמוד שהוא גבוה ג' טפחים, כמה שבני אדם לא דורכים על זה, זה לא חלק מרשות הרבים. אם זה לא רחב דלת על דלת, זה נקרא מקום פטור. אם זה רחב דלת על דלת, זה נקרא קרמלית. בא הולאו ואומר, עמוד תשעה ברשות הרבים. ורבים מקטפים עליו, הם רגילים להניח עליהם את הסחורה שיש להם על הכתפיים ולסדר את זה. וזרק ונח על גביו חייב כאילו שזה ברשות הרבים. מה היא טעמה? פחות מ3 זה חלק מרשות הרבים. למה? מדרס דרס זה לא רבים. מ3 ועד 9 זה לא חלק מרשות הרבים. למה? לא מדרס דרס אלי ולא כיתוף ומקטפי. הרבים לא משתמשים על זה. 9? ודאי מקטפין אלויו וזה חלק מרשות הרבים. אמר לו הבא אלי רבי יוסף, גומה מי? מה תגיד בבור? שאם הוא יהיה עמוק 10 הוא כבר נחשב רשוס היוחד. והוא לא עמוק 10, הוא עמוק רק 9. אמר לי, וכן בגומה, זה חלק מרשוס הרבים. רוב אמר, בגומה לא. מה הייתה מתשמיש על ידי הדחק? לא שמי תשמיש. אי סבי רב אחר במתנה לרוב. הייתה קופתו מונחת ברשות הרבים גבוהה 10 ורחבה ד' זה רשוס היוחד גמור. אין מטלטלים לא מתורה לרשוס הרבים ולא מרשוס הרבים לתורה, יש לדין של רשוס היוחד. פחות מכאן מטלטלים. שואל רשי למה, אבל יש לדין של קרמליס. אומר רשי, לכלי לא נתנו דין קרמלית. טוב, מסיימת הברייתא ואומרת וכן בגומה. על מה היא אומרת וכן בגומה? מה היא לאו הסייפה? שאם יש גומה שהיא לא עמוקה 10 טפחים, מטלטלים ממנה לרשות הרבים. אז מה רואים? שלמרות שזה תשמיש על ידי הדחק, זה נחשב תשמיש, זה נחשב רשות הרבים. אומרת הגמרא, רוב יענה לא. מה שאמרנו וכן בגומה זה הולך על הרישה. כמו שאם הכלי גבוה 10 ורחב 4 הוא רשוס היוחד, גם אם הגומה עמוקה 10 ורחבה 4 היא רשוס היוחד. אבל פחות מזה, זה לא רשוס היוחד ולא רשוס הרבים. פה הברייתא הזאת עוסקת בהלכות עירוב. אדם שבא לעשות עירוב תחומין, צריך שהוא יחליט בדעתו איפה הוא רוצה לשבות בערב, היינו בבין השמשות, בכניסת שבת, וצריכים ששם יהיה לו מנה של אוכל, של לחם, של אוכל. שעל ידי זה זה נקרא שהוא קנה שם שביטה. צריך שהאוכל יהיה באותו מקום שהוא חושב לשבות, לא בשתי מקומות שונים. נתכוון לשבות ברשות הרבים, והניח עירובו בבור. למעלה מ10 טפחים עירובו עירוב, למטה מ10 טפחים אין עירובו עירוב. אז הגמרא מברת, מה הכוונה למעלה ולמטה? איך ידע? אילה מדובר בבור דהית בעשרה. ולמעלה הכוונה דדלוי ואיתווי, שהוא ניח אותו למעלה. ולמטה הכוונה דתתוי ואיתווי. מה אכפת לי? מה נפקים? הנה, מה לי למעלה, מה לי למטה? הרי יש כאן, הוא במקום אחד, הוא הרי קבע את שביטתו ברשות סורבים. וירובו האוכל במקום אחר. בבור שהוא נחשב רשוס היוחד. אלא לב. זה גוף מה שכתוב כאן. בבור דלית בעשרה. אז אנחנו אומרים, עירובו עירוב. בבור שיש בו 10, זה שטח אחר, זה רשוס היוחד, אין עירובו עירוב. אז אם כן, מה כתוב? וקטני, שאם הבור אין בו 10, אלא רק 9, עירובו עירוב. זאת אומרת שזה נחשב רשוס הרבים.
על מהתשמיש על ידי הדחק שמי תשמיש, וזה נחשב מקום שמשמש לרשות סורבים. כך מקשים על רובה. אז רובה היה לו על זה שתי תירוצים. זימנים, לפעמים הוא היה מתרד, זימנים משנה לי. שהכוונה פה בכלל, באיש שקבע בדעתו לשבות בקרמלית, לא ברשות סורבים. רובי רובו בקרמלית, ובור כזה נקרא גם קרמלית. ומה עיקר אלי רשות הרבים? הכוונה העיקר לפי שאינה רשות סיוכית. זה תירוץ אחד. אבל בזימני משן אלי, שבאמת מדובר כפשוטו, הוא ברשות הרבים. ועירובו שנמצא בבור שלא עמוק עשרה, נמצא באמת בקרמלית. ואיך זה מועיל? הרי הוא והעירוב שלו לא באותה רשות. ורבי היא. שרבי אמר יסוד, דאמר, כל דבר שהוא משום שבות, כל איסור שהוא רק איסור דרבנן, לא גזרו עליו בין השמשות. אז מה? מתי עיקר זמן שהוא ועירובות צריכים להיות באותה הרשות? בבין השמשות. בבין השמשות מוטל לטלטל משהו סורבים לקרמלית. לכן זה חל העירוב. מוסיף רובה ואומר לרב אדבר מתנה, ולא תמיד יחו יקום הדחין אליכו, שאולי בואו תשעה, זה תשמיש על ידי הדחק, ואין זה תשמיש. לא, אלא דווקא כאמין עליך, אני אוכיח לך, שתשמיש על ידי הדחק לא נחשב תשמיש. דתנה, אם היה רקע כמי, זה שלולית. רשות הרבים מהלכת בו. אז זורק לתוכה 400 חייו, כי זה נחשב רשות הרבים. וכמה הוא רקע כמי? פחות מ10 טפחים. מוסיפה המשנה ואומרת עוד משפט מיותר לכאורה. רקע כמי, שרשות הרבים מהלכת בו, אז זורק לתוכה 400 חייו. מה זה הכפילות הזאת? משלם רקק רקק טריזים, אני מבין למה צריכים לחדש פעמיים. אחד בימות החמה ואחד בימות הגשמים, וצריך. די השמועינן בימות החמה. הייתי אומר, דוד אין שלי קירור הנפשי. לפעמים אנשים מאוד חם להם, הם עוברים דרך השלולית קצת להצטנן, לכן זה נחשב רשות סורבים. אבל בימות הגשמים הם אלו. וישמינה בימות הגשמים, הייתי אומר, אגב, דמטניף, בין כך הוא מתונף ומלוכלך מהבוץ, מקרי ונוחית לתוך השלולית. אבל בימות החמה, שהוא נקי, לא, הוא לא ילך בשלולית. צריך פעמיים להגיד שהרקק נחשב רשות סורבים גם בחורף, גם בקיץ. אלא, הילוך טריזים נלמה לי. שהמשנה תכתוב בסוף, הוא רקק מים, אז רק לתוכו 400 חיה. למה צריך להיות כתוב שרשות הרבים מהלכת בו? אלא מה? אלא לב שמה מינו שבאים ללמד. הילוך על ידי הדחק שמי הילוך. תשמיש על ידי הדחק, לא שמי תשמיש. שמה מינה. אומר רב יהודה, אי זירזה דיקני. הרמה כזאת של קנים, שהוא לא הרים אותה ולא גרר אותה. אלא מה? דרומה וזקפי. הרים אותה, העמיד אותה וזרק. עוד פעם הרים וזקף. ככה הוא גלגל את זה. לא מחייב על 4 אמריז ברשות סורבים. עד דעקר לי. למרות שגרירה זה נקרא הקירה והנוחה, כי זה הדרך. אבל פה שהוא לא גרר ולא הרים, אלא גלגל, זה לא נקרא שהוא עקר והניח. עכשיו הגמרא חוזרת לברייתא שלמדנו בדף ווב עמוד א', הברייתא שמדברת על 4 רשויות לשבת. כתוב שם, אמר מה? אדם עומד על האיסקופה, שזה המפתן שלפני הדלת, שהוא נחשב מקום פתו, נוטל מבעל הבית ונותן לו, נוטל מעני ונותן לו. זה כבר מבררת, איך מדובר? האיסקופה מהי? אילה אם האיסקופת רשות הרבים, אז היא נחשבת רשות הרבים. נוטל מבעל הבית? איך הוא נוטל ממנו? הוא מעפיק מרשות היחיד, רשות הרבים. ואין האיסקופת רשות היחיד, האיסקופה שיוצאת מהבית? והתקרה ממשיכה שם? נוטל מן העני איך? הרי הוא קום מהיל מרשוס הרבים, מרשוס היוחיד. אין האיסקופת קרמלית? גם לא מובן. מה זה איסקופת קרמלית? שהיא רחבה ד' ולא גבוהה י'. נוטל ונוטל לך, תחילה סוף סוף איסור המיועיסה, איש איסור דרבנן לטלטל מרשוס היוחיד ומקרמליס, וגם מרשוס הרבים לקרמליס. אלא, מדובר שהיא סקופה מקום פטור באלמאו. ומתי היא סקופה נחשבת מקום פטור? כגון דלית בי דלד על דלד. היא סקופה שאין לה שטח של 4 על 4.
זה לא מספיק חשובה להחשיב אותה קרמלית, אלא מחשבים אותה כמקום פטור. וכי עוד וכי עושר עבדים, אמר רבי יוחנן, מקום שאין בו דלת על דלת תפחים, מותר לבני רשות היחיד ולבני רשות הרבים לכתף עליו. ובלבד שלא יחליפו, כוונה שהוא עצמו לא יעמוד באמצע ויקח מרשות היחיד לשם ומשם לרשות הרבים. אמר מה? שם הברייתא מסיימת ואומרת, בלבד שלא יתרום מבעל הבית ונותן לעני, מעני ונותן לבעל הבית. ואם נטל ונתן, שלושתם פטורים. מה יש לנו פה סיטואציה? יהודי עומד במקום פטור, לוקח מבעל הבית ברשות היחיד, ומעביר לעני ברשות הרבים. פטור. לכאורה, לאמת יבטוף תודה עובד. אמר עובד, המעביר חפץ מתחילת ארבע לסוף ארבע, והוא ברשות הרבים. אף על פי שהעבירו דרך עליו מעל עשרה תפחים של רשות הרבים. היינו במקום פטור, אומר עובד, הוא חייב כיוון שהוא עוקר ומניח אחרי 400. אז לכאורה גם פה, הוא עוקר מרשות הרבים, ומניח ברשות היוחיד. ומה אתה אומר? שכמה שזה דרך מקום פטור, הוא פטור. עונה גמרא, התם לא נח במקרה של רובה. אבל אוכל זה הרי נח, כי הרי הוא עומד במקום פטור. לכן זה נחשב שזה עצר פה במקום פטור. לכן הוא פטור. עד כאן דף חס.